זה לרוב יהיה להתאמן, בייחוד אם אתם עושים את זה בקבוצה עם אנשים שאכפת לכם מהם וכיף לכם איתם. חשיפה לשמש, כמו שאמרתי, מנוחה, שינה טובה, התנהלות קהילתית בריאה ועשירה, משפחתית, לראות הילדים שלכם משיגים דברים, לתת להם איזושהי יצא בזמן שהם נכשלים בחיים ולראות איך הם מתפתחים מתוך זה. זו המטרה שלכם. זה מה שהביא לכם את האושר הפנימי. לשם כך אתם תרצו להתעורר בכל בוקר מחדש. אז צאו לדרך, תראו איך אתם שנייה מבססים את כל הכלים האלה בהתאם למה שאתם מאמינים בו, בהתאם למה שנכון לכם, כדי למנוע מעצמכם להיות פחות מאושרים, ולהפך, כדי לעודד את רמת האושר לאורך החיים שלכם, שתביא אתכם אלה לסביעות רצון הזאת שהיא פשוט כל כך סביבנו. אנחנו רק צריכים לפתוח את העיניים ולראות אותה. ומפה, התהליך שלכם יהיה הרבה יותר נעים, פשוט, קל, נוח ונכון עבורכם.